הלו. היי, אני לא רוצה להפריע, פשוט חשוב לי לעדכן אותך במשהו. אתה חלק מהיסטוריה של העם הכי חזק שרבבות קמים עליו מתים לראות אותו נמחק. זה איזה טרנד כזה עתיק דפוק נדוש ולא מוצדק. התרברבתם לא הקשבתם אז עכשיו קבלו אותה. והאמת גלויה מזמן לציר הרשע אין עוד זמן. לא אורנים לא ממן סדרה החעוף מכאן כשמתעסקים עם השטן. צריך לדעת את המשחק רק בוא תשמע מה יש לי כאן. אתה נדפק איזה משהו קטלני ככה נשק רציני עצבני יומרני, חולני גרעיני? לא כזה, שמע נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם בדיבור, בעשייה עם הזה תמיד נלחם הגיבורים של המדינה בשת"פים השכינה תביא משיח ותסגור לנו פינה תביא משיח ותסגור את הפינה ועכשיו כולי תקווה שהשכנים הבינו טוב במזרח תיכון יש גברת שהם לא הבינו טוב כשהיא רוצה היא מנומסת שצריך היא מעצת תתפסו אותה כועסת היא תכניס אתכם לכיס גם הפרוקסים לא עולים על התכסיס כן עשינו היסטוריה לא לקנה הייתה גם היסטריה נו מה נעשה והמחירים אלוקים אוי מה נעשה שמישהו אוסף את התפילות עוד לאור גם לאריות מותר לבכות גם לאריות מותר לבכות כן? כן נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם בדיבור, בעשייה, באמונה תמיד נלחם הגיבורים של המדינה בשת"פים השכינה תביא משיח ותסגור לנו פינה הגיבורים של המדינה עם עוד חיבוק מהשכינה תביא משיח ליד אז יש מנגינה הבנת מה אני אומרת, נכון? הקשבת או שמעת? אני יכולה גם לחזור מההתחלה. אני אחזור מההתחלה ליתר ביטחון, בסדר? The customer you're trying to reach is not available. Please call back.